יש לכם כלב או שאתם אוהבים כלבים? בווידאו הזה אנחנו נדבר על כל מיני מושגים באנגלית שקשורים לאחד הסרטים המרגשים ביותר בהם מככב כלב, כמובן עם הקשר לאחד המאמרים שהתפרסמו לאחרונה במסגרת קורס אנגלית לילדים. מתחילים! היי שלום לכולם, אני דפנה מ-English for You. כאן בערוץ אנחנו מביאים לכם תכנים מגוונים במטרה להעשיר את עולם המושגים שלכם בשפה האנגלית, ממש כמו הווידאו הזה. אז אם אתם חדשים כאן בערוץ, תלחצו על כפתור ה-subscribe, ואל תשכחו ללחוץ גם על הפעמון. לפני הרבה שנים ביפן, אדם גידל כלב בשם האצ'יקו. האצ'יקו ליווה את הבעלים שלו כל בוקר לתחנת הרכבת, משם היה נוסע לעבודה. בערב, האצ'יקו היה מחכה לו בתחנה, ושניהם היו חוזרים הביתה ביחד. ערב אחד, האצ'יקו הגיע לתחנה כדי לקבל את פניו של הבעלים שלו. אותו אדם לא הגיע, אבל האצ'יקו המשיך להגיע לתחנה כל יום במשך תקופה ארוכה. הסיפור של האצ'יקו היווה השראה לסרט קולנוע בשם האצ'י, A Dog's Tale. האצ'י, סיפורו של כלב. סרט מקסים שאני מאוד ממליצה לכם לצפות פה. <עוד> שימו לב שבשם הסרט תמצאו את המילה תל, סיפור, שנשמעת בדיוק כמו תל, זנב. שם הסרט הוא האצ'י, סיפורו של כלב. ולא האצ'י, זנב של כלב. באנגלית ישנן מילים שנשמעות בדיוק אותו הדבר, אבל נכתבות אחרת, ויש להן משמעות שונה. מילים אלו נקראות הומהפונס, וניתן למצוא הרבה מאוד דוגמאות למילים שכאלה. בואו ניקח עוד דוגמה שאתם בטח מכירים. male, דואר, לעומת male, זכר. גם כאן שתי המילים האלו נאמרות באופן זהה, אבל יש להן משמעות שונה. והן נכתבות בצורה שונה. ככל שתכירו יותר מילים, תדעו לזהות לאיזו מילה מתכוונים כשתשמעו אותה. אם מישהו יאמר לכם "I sent you mail", סביר להניח שהוא מתכוון לומר שהוא שלח לכם דואר, ולא שהוא שלח לכם משהו אחר. איזה עוד הומהפונס, מילים שנשמעות זהה, אבל נכתבות באופן שונה, אתם מכירים? רשמו לנו את צמדי המילים כאן בתגובות. בואו נראה כמה צמדים אתם מכירים. להתראות בווידאו הבא.